יפה, תכירו עכשיו שתי נשים חשובות וטובות ומעולות, והן מתגייסות למען שינוי תדמיתה של מדינת ישראל בעולם. פרויקט מימון המונים חדש מבקש לשנות את התפיסה בדעת הקהל העולמית על ידי הבאת משלחות של מובילי דעת קהל מחוץ לארץ לביקורים בארץ. אני חושב שצריך להביא בגדול את כל האנשים מחוץ לארץ לביקור בארץ, נכון? כולם. לגמרי. כפייה. ברגע שהם מגיעים, הם משנים את דעת. הנה אביטל בן דרור, רכזת בשותפות יחד גליל מערבי, ואורית קצנשטיין גורי, מתנדבת בשותפות ביחד גליל מערבי. ספרו על המיזם הנהדר הזה. בוקר טוב. אהלן. היי. אני עובדת בסוכנות היהודית, בפרויקט שנקרא שותפות ביחד. ובעצם מה שאנחנו עושים זה מחברים בין קהילות יהודיות לבין תושבים מהגליל המערבי, ומעצימים גם את האזור. ובעצם התחלנו פרויקט שנקרא פותחים שולחן, שאנחנו נספר לכם עליו. אנחנו מגייסים עבורו כסף. כסף פרטי, מיזם. נכון? אנשי עסקים. כסף פרטי של אנשים, אזרחים מודאגים כמוני, כמוך, שפשוט אכפת להם, והחלטנו שנמאס לנו מה-BDS, מכל השקרים האלה שמופצים עלינו. אנחנו נוכיח שאין לנו אחות. אנחנו רוצים להביא אותם לארץ, להראות... כבר הבאתם? זה כבר... לא במתכונת הזו. היו משלחות ספורדיות לא מסודרות, ואנחנו רוצים לעשות את זה פרויקט שהוא מסודר, מאורגן, להביא מובילי דעת קהל לישראל, להראות להם הכל, זאת אומרת להראות את ה... את המורכבות של המדינה, ומי שמראה זה גם, אנחנו גרים בגליל המערבי. הגליל המערבי זה מקום שחי דו-קיום. אנחנו חיים יהודים, ערבים, מוסלמים, נוצרים, דרוזים, כולנו חיים במרקם אחד. אני היום לא יכולה לקנות בשר, כי יש חג של המוסלמים. בקיצור, החיים שלנו הם לגמרי... לגמרי מורים משותפים. היו כבר הצלחות? יש לכם דוגמה למשל מישהו או מישהו שהגיעו לארץ ושינו את דעתם? כן. היו הרבה משלחות, אבל יש לי דוגמה אחת שאצלי בבית, קודם כל אני רוצה להגיד שאנחנו מתמקדים באירוח ביתי. כי ברגע שנכנסים לבית ישראלי, זה משנה את התמונה. זה החום והבישולים, וברגע שנכנסים לבית, האנשים משנים את דעתם. הגיעה מישהי שאמרו לנו שהיא מרצה באוניברסיטה, הגיעה אליי הביתה, כמובן עשינו את השתיק שלנו, היה מאוד נחמד. בדיעבד סיפרו לנו שהיא הרצתה מטעם ה-BDS. כשפנו אליה עוד פעם, אחרי שהיא הייתה בארץ, התקשרו אליה ואמרו לה, אנחנו רוצים שתדברי על עזה, על הכיבוש בעזה. היא אמרה, תקשיבו, המצב הוא הרבה יותר מורכב ממה שאתם מראים, ואני יותר עבורכם לא מרצה. ברוך גואל עמו ישראל, משחרי ה-BDS. כן. ולכן אנחנו מגייסים את הכסף, אנחנו רוצים לגייס 120 אלף שקל. כמה אתם רוצים להביא? 10 מובילי דעת קהל. 10? זו התחלה. מתחילים עם 10, ואחר כך ברגע שהפרויקט הזה... אנחנו רואים עכשיו את האתר, נכון? זה ב-JGIV? כן, ב-JGIV, נקרא פותחים שולחן. ואתם פונים גם לאנשים פרטיים? כלומר, מה המינימום שאפשר לשים? אפשר לשים 20 שקל, 10 שקלים. זה בכלל לא משנה. אתם מביאים אנשים, אתם משלמים להם הכל? כרטיסים, הכל? כן, הכל. כרטיסים ומגורים ואת הטיולים והכל. אבל אני מניח שמאפשרים להם לפגוש את מי שהם רוצים. כן, הסיפור הוא להראות להם הכל. אנחנו לא מסתירים כלום, אנחנו לא מראים צד אחד, אנחנו מראים את המורכבות. והמקום הזה הוא מאוד מאוד מורכב, וזה מה שצריך להבין. ומי שרוצה להיכנס ולתרום גם כן מצופנו, מה עליו לעשות? אז קודם כל הוא נכנס לאתר של JGIV, לפרויקט של פותחים שולחן. רק שתדעו שכל תרומה שתורמים היא מוכפלת. על ידי? על ידי תורמים מהאזור, מהגליל המערבי. זאת אומרת, כל 200 שקל, זה 400 שקל, כל 1,000 שקל, 2,000 שקל. אז את אומרת לחפש פותחים שולחן ב-JGIV. יופי, ספרו לנו כשמגיעים אנשים, נשמח... תודה רבה. לעקוב. תודה רבה לכם. תודה, תודה, תודה. בהצלחה. אנחנו מנהלים פרויקט מעקב יומי אחרי חבר...